בהתאם להחלטת ממשלת ישראל, ביצעה רכבת ישראל מספר הפרדות מפלסיות בין מסילות ברזל לכבישים חוצים בפריסה ארצית. במסגרת זו התבצע פרויקט ייחודי בסביבה עירונית בלב באר יעקב. הפרויקט מורכב מכביש משוקע באורך כולל של כ-800 מטרים. מתוכו קטע מקורה באורך של כ-25 מטרים, ברוחב כ-14 מטרים ובגובה 10 מטרים. בשלב הראשון נוצק מבנה המעבר הטרומי לצד המסילה, על גבי קורות החלקה מיוחדות אשר שימשו כמסילות למשיכת המעבר למקומו. במקביל, הוכנו מסילות נוספות על מנת לאפשר משיכת המעבר אל מתחת לסוללת הרכבת. בשלב השני, הופנתה תנועת הרכבים מהמפגש למעקף שהוכן מראש. בגמר ההכנות החל המבצע, במהלכו הופסקה תנועת הרכבות ופורקו המסילות ומתקני האיתות של הרכבת. בכל מהלך המבצע עבד הצוות המבצע במשמרות רצופות של יום ולילה. בתחילת המבצע נחפרה סוללת הרכבת הכלואה בתחום המסילות, והוכנה תשתית עליה הונחו מסילות ההחלקה באורך כולל של כ-42 מטר. בשלב הבא הורכב ציוד הדחיקה הכולל בוכנות דחיקה קדמיות, מוטות פלדה למשיכה ומערכת דחיקה אחורית לגיבוי ועזרה במקרה הצורך.
כלקח ממבצעים קודמים, הוכנו 4 מכווני צד אשר שימשו לתיקון סטיות על פי נתוני בקרה שוטפים שסופקו על ידי צוות מדידה שליווה את מהלך הדחיקה. לצורך הכנסת המעבר המקורי אל מתחת למסילות הוקצבו 12 יום, במהלכה מופסקה תנועת הרכבות. הדחיקה בפועל ארכה כ-30 שעות. הקצב הממוצע של התקדמות המבנה על גבי מסילות ההחלקה היה כ1.40 סנטימטר לשעה. סך הכל זז 16 מטר מצטבר, קדימה סוטה 3.8 שמאלה ואחורה סוטה 8 סנטימטר ימינה. בתום הצבת המעבר במקומו הסופי, הוחזרו המסילות למקומן וחודשה תנועת הרכבות בקו לוד אשקלון.